שלום לכולם, אנחנו שמחים להיות פה שוב עם הקלטה של פאנל מסר מדע ותודעה. יש לנו 3 אורחים מעניינים, מרתקים, שתנו לנו הרצאות מעניינות. יש לנו את אילנה רוגל ממרכז מגדלור, שתדבר על מחלות ניווניות של המוח, את דוקטור רוני שרף, שתדבר על החיבורים שיצרנו ושאנחנו יוצרים, ויש לנו את לאור נהלל ממרכז קודיה, שתדבר על סינתזיה וסאונד ככלי לאבחון וריפוי. אז תישארו איתנו, יש לנו הרצאה אחת של כל אחד מהם, ואחר כך קטע של שאלות מרתקות. אז אנחנו מתחילים עם אילנה רוגל, אישה מדהימה שבעצם הקימה את מרכז מגדלור, יש לה קהל תלמידים ענק, יש לה יכולות מדהימות, היא כתבה אנציקלופדיות בנושאים של מדע ותודעה, ואילנה, הבמה שלך, בבקשה. אוקיי, אז תודה לכולם. מחלות ניווניות של המוח הינן תולדה של חשיבה מקובעת, עקשנית, נחרצת, הנשענת על הידוע, משום שכל ידוע מסתמך על ניסיון שהיה, ומשמעות שהייתה היא תמיד היסטורית, בלי יהיה עתידי. כשמדובר בגוף נושם, שואף ונושף, כל תוכן שלא מכיל מפגש בין היה ליהיה, היה ידוע ויהיה לא ידוע, זה תוכן שמתמצק, שוקע ורעיל. בן אדם מבקש להתפתח באמצעות תוכנת האנוש המתגלגלת באופן טרנספורמטיבי, באמצעות חלקיקים וגלים המתנסים תוך כדי תנועה מעבר לכל דמיון. עיין ערך 7 לאוקטובר. כל יצירה אינה אינדיבידואלית, אך ניתן לדבר על בני אדם המבקשים שליטה מלאה על המציאות. איך לחיות ללא שגיאות, ללא טעויות. כל הללא הוא תדר מונע ולא מניע. תדר מגיב למציאות ולא יוצר תקשורת רב-ממדית. חוזי הנשמה שבאים מטעם בני אדם נושאים אין ספור זרעי יצירה שמבקשים לנבוט בדרכם תוך כדי הדרך, וניתן לכלותם חלקיקים או גלי עתיד שטרם התממשו, גם מיתרים. אתם מוזמנים להגיע לקורסים במגדלור שנועדו ליצור את ההדהודים בחוזי הנשמה למיצוי מרבי מרתק, כשהקורס הקרוב יהיה ב-27/6/24, וכל 3 חודשים בערך נפרס קורס שמאפשר את פריסת הזיכרון הנשמתי בחומר הזמני. מדע ותודעה. מדע מתבסס על תוצאות, על ניסויים הנרשמים באמיתות, הנאספים במעבדה סטרילית, סטטיסטית, סטטית, אובייקטיבית יחסית. זהו מידע מאוד חשוב, אך כשמדובר בכל תוכן מנוון, חיוני לפנות אל תודעה רב-ממדית. מעבדה איננה נושאת חוזה נשמה להתפתחות רגשית, ואין להסיק מניסויים בעכברים כלפי מוח אנושי חושב רגשית ומרגיש מחשבה. אף העכבר אינו נושא חוזה נשמה טרנספורמטיבי. חומר חלקיקי תחת עיקרון האיסור, כלומר יש לנו עיקרון איסור של חומר חלקיקי, יכול להתמצק רק בשתי תנוחות, למעלה או למטה, כיוון למעלה או כיוון למטה. תוכן תודעתי הוא רב-ממדי והוא נושק להרבה מאוד אלמנטים ב-360 מעלות. לצד המדע הפוזיטיביסטי החשוב כאמור להבנת המציאות, חיונית תודעה העוסקת ביחסים בין אני בחומר לבין העצמי הנשמתי. התודעה מתקיימת בגוף אורגני, בעל כוונה ורצון סובייקטיביים. לא מדובר באובייקטיביות כמו תוכן שנבדק במעבדה. כל נשמה מבקשת לאתגר התפתחות מודעתית תודעתית, גם אם לעתים מדובר בדרכים מוזרות ואף מטלטלות. יש ליצור עבור כולן הכלאה היברידית בין מדע מוכח בדיעבד לבין תודעה הווה, בתקווה שבתפארה. תודעה הינה מצב צבירה השראתי. ניתן לכנות תודעה במבנה עין, א', י', י', נ', סוג של אלוהות באלף, ויין, אלוהות מטריארכלית, המרושתת בקורי שתי וערב ואלכסון פאזה, במצב שזור בין 4 רוחות שמיים, בין 4 יסודות, מעין מצב היולי, ראשוני, השרוי בתהייה ובהייה. הגות המכונה בפינו תוהו ובוהו. כשרוח נשמתית מרחפת, משתקפת בין מים לשמיים ולהפך. הכאוס חיוני ליצירת סדר חדש, החושך חיוני להדלקת האור. כך החומר השחור במוח, הפועם באמצעות נהורנות, נוהר,
מצבנים וסוגי פיגמנטים שמוצאם בדופמין, וחיוני לאפשר תנועה ותנודה תוך כדי הדרך. כל המחקרים אותם אני יוצרת מעל 20 שנה במיקוד על מחלות ניווניות של המוח עוסקים במישורי תודעה בטרם התמצקות לתוכן חלקיקי, בגלל שחומר חלקיקי מראש אומר חלקי למעלה או למטה. חומר מנוון אינו יכול להירפא על ידי חומר שמוצאו ב-DNA, כלומר סליל סגור. חיוני לפנות אל סליל פתוח, RNA, שיוביל להתחדשות, אל DNA חדש. כך פניתי לפני 6 שנים לרישום 6 רצפים קצרצרים שבלטו מיתר הגנים, ולהערכתי מדובר ברצפי מקור נביאה שעשויים לרפא מחלות מוח ניווניות. מספר מדענים הצטרפו למיזם, ואני קוראת במסגרת גלי היוטיוב למומחית בטכניקות RNA כדי להוביל ניסוי ברצפים אלה השזורים במסגרת הגנום. אני מחזיקה את המיקומים ואת מספרם בכרומוזומים. כל רוח זקוקה למרווחים, כך באטום, כך במרווחים בין סינפסות במוח, המאפשרים עבר אותות עצבאי מתא צו אחד למשנהו, בכיוון אחד בלבד, קדימה. כשדחף עצבי פונה לאחור, פירושו שאדם מתחיל בתהליך ניווני כי צועד על פני זיכרון שהיה ללא יהיה. יש להוביל מחקרים אל מישורי תודעה שמעדדים בשדות בעלי מגנטיות שונה ואחרת, סוגי משיכה, סוגי דחיקה, כשאותיות הגנום שרויות בשדות אלה. ולכן כל תוכן מושפע ומשפיע, משפיע ומושפע. אנו היום בפורום 555 ועוד 5, כי היום החמישי לשישי זה החמש הרביעי, בהזדמנות מיוחדת לחבור אל רעיון קוואדרופוני, כלומר קוורטיאלי, מ4 אלמנטים שמפעימים בו זמנית מזרח, מערב, צפון, דרום, ואם אתם רוצים, אדמה, אוויר, מים ואש. כדאי להקשיב לפודקאסט אותו אני אצור מחר עם דוקטור רוני ריינברג, ואני יכולה להוסיף על המחקר אם יהיה עניין. כל שאלה. טוב, תודה רבה אילנה. תודה לכם. אנחנו נחזור אלייך לשאלות אחר כך, ונעבור לדוקטור רוני שרף, מכר ותיק. אנחנו מכירים כבר, אני חושב, משהו כמו 45 שנה, שיחקנו שחמט ביחד, הייתה לנו תקופה במכון ביחד, מכון הבית חולים מדע ותודעה ביחד. אז דוקטור רוני שרף ידבר לנו היום על חיבורים, אז בבקשה, תחבר את כולנו רוני, זה ממש שלך. כן, אני בהחלט אשתדל, תודה רבה, ותודה על ההזדמנות להיות באמת בפאנל המכובד הזה, ובעוד אירוע של 555, של סטורי 555. אני אתחיל במשהו מאוד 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 אקטואלי למצב שאנחנו שרואים בו כבר תקופה ארוכה, מעל 8 חודשים, שבעיניי, בעדות אישית, מעיד על החיבורים, שעליהם אני אדבר בדקות הקרובות. ב8 לאוקטובר, שזה יום אחרי הטלטלה הגדולה שאנחנו עדיין בתוך הסיפור, נסעתי לים המלח להיות עם המפונים. כפי שאנחנו זוכרים, ה7 לאוקטובר היה בשבת, ה8 לאוקטובר זה יום ראשון בבוקר, וביחד עם מספר מטפלים ממודיעין, קיבלנו החלטה שאנחנו נוסעים לים המלח, כי הבנו שחלק מיישובי העוטף פונו לשם למלונות, ונסענו לבדוק איך ומה ניתן לסייע ולעזור. וכמונו היו רבים מאוד. ראינו את האזרחות ואת האקטיביזם החברתי במיטבו. אנשים שמגיעים לסייע לאנשים שלמעשה הם לא מכירים. ופה אני מעלה את השאלה מה גורם לנו לבוא ולסייע לאחרים, מה גורם לנו לחבור. ונקודת המוצא שלי שאנחנו פשוט מחוברים. אנחנו מחוברים מראש. והחיבור הזה מגיע לידי ביטוי בצורות שונות ועם אנשים שונים. לא יכולים להכיר את כולם, לא יכולים לפגוש את כולם, לא יכולים לשבת עם כולם בבתי קפה וכו'. אבל לפעמים אנחנו פוגשים אנשים ויש לנו תחושה שאנחנו כבר מכירים שנים. והתחושה הזאת של היכרות מעמיקה, של שותפות, של שיחה זורמת, של הפלואו הזה, מגיע מתוך החיבור הזה. אז הייתי תקופה בים המלח וקצת סייעתי, ואחר כך כמו רבים אחרים חיפשתי ומצאתי מקומות שאפשר להתנדב ואפשר לעזור ואפשר לסייע לאחרים. וזה החיבור שאני רוצה לדבר עליו. מבחינתי האישית זה חיבור שמגיע מתוך מזרח ומערב. חיבור שמגיע מתוך לימודים של בודהיזם וזן בודהיזם ובודהיזם טיבטי, וגם לימודים מערביים.
באקדמיה הישראלית ובמקומות אחרים. והחיבורים האלה, חיבורים נקרא לזה גם רוחניים וגם אחרים, הם פוטנציאל אנושי עצום. זו תפיסת עולם שלא מנסה להיכנס לאיזה משבצת אחד, למקום אחד, לדוקטרינה מאוד מאוד מסוימת ולהתמחות בה, אלא זו גישה מאוד מאוד רחבה. והגישה הרחבה הזאת בעיניי היום זה איזשהו חיבור של תקווה ומשמעות. האדם שמתעסק בלוגותרפיה, שזה ריפוי באמצעות מציאת משמעות, ומכיר היטב גם את הלוגופילוסופיה, שזה כל התכנים שעומדים בתוך הדבר הזה מצד אחד, ומחובר לממדים גם הרוחניים וגם נקרא לזה האקדמיים. אני חושב שאנחנו נמצאים היום במקום שאנחנו שואפים לתקווה. אנחנו שואפים גם למשמעות, וכפי שוויקטור פרנקל אמר לא פעם, זה לא רק האדם מחפש משמעות, שזה בהמשך הפך לכותרת הספר שלו, שיצא בשנת 1946 בשם אחר, אלא זה גם המציאות שקוראת לנו ושואלת אותנו שאלות. זה גם המציאות ששואלת מה המשמעות של החיים שלנו, ומה המשמעות של הרגע הזה בחיים שלנו, כולל הרגע הזה שאנחנו יושבים פה בשיח של אנשים מלומדים, ואנשים עם תודעה רחבה, ושואלים שאלות. אז במסגרת ההכנה, רציתי לדבר על 3 ערכים, שגם קשורים במשמעות וגם קשורים בחיבורים. 3 ערכים שקשורים במשמעות זה ערך יצירתי, אנחנו משתדלים לעשות דברים יצירתיים בעולם, ולהביא את המשמעות שלנו לידי ביטוי על ידי יצירה, וחלק מהיצירה הזאת זה גם חיבורים מאוד מעניינים, כמו ההיכרות של אלון ושלי בעולם השחמט מלפני שנים רבות מאוד, כמו ההיכרות במכון מדע ותודעה שאלון הכניס אותי אליו, וגם יעל שהתה בו תקופה, כמו היכרות במיזמים חברתיים נוספים, שמנסים דרך יצירה ודרך יצירתיות להביא השפעה מיטבית לעולם. הערך השני זה ערך של חוויה. באמצעות חוויות אנחנו פוגשים משמעות. חוויות יכולים להיות חשיפה ליצירתיות של אנשים אחרים. מגוון שלם של חוויות שיכולים להיות משיטוט במוזיאון ועד שיחות ועד הקשבה לפודקאסטים וכו'. והערך השלישי, שהוא ערך גם משמעותי והוא גם ערך של חיבורים, זה היכולת שלנו לנקוט עמדה בכל מצב נתון, לקבל כל מצב נתון, כולל במצבי קיצון. אני מזכיר שוויקטור פרנקל, מעבר לזה שהוא היה נוירולוג ופסיכיאטר, הוא היה גם שורד של 4 מחנות ריכוז. ושהוא דיבר על לוגותרפיה, הוא דיבר על לוגותרפיה מניסיון אישי מאוד מאוד משמעותי. והוא טען, וזו טענה מאוד מאוד חזקה, שבכל שלב בחיים, כולל עד ממש סוף החיים, אדם יכול למצוא משמעות. הוא דיבר בגישה שלו גם על משמעות הרגע, וגם על משמעות עליונה. ואני חושב שחלק מההרחבה של המשמעות שלנו, של הפעולה שלנו, של האחריות שלנו, של זיהוי האחר שנמצא במרכז המילה של אחריות, נמצא בחיבורים שאנחנו יכולים לעשות בעולם. זה לא רק חיבורים עבורנו שלנו יותר מעניין, יותר חווייתי, יותר יצירתי או יותר רווחי. זה חיבורים לטובת השפעה, חיבורים לטובת, או למעשה עולם טוב יותר. אז הנה עמדתי בזמנים, ופה אני אסיים. ויש עוד הרבה על מה לדבר, הרשימה ארוכה. תודה. אני לא שומעת כלום. תודה רבה לרוני, גם על החיבור איתו וגם על ההרצאה, על ההסבר על החיבורים. ואנחנו נעבור עכשיו לנאור להלל, שניתן לנו הרצאה מרתקת על השפעה של הקול, ואיך אפשר להבחן איתו ולרפא איתו מחלות. בבקשה, לאור. את במיוט? לאור, את במיוט. אוקיי, עכשיו שומעים? שומעים, כן. יופי, אז תודה על ההזמנה וההזדמנות. הפורמט מרתק, באמת. אני היום רוצה לדבר על סינסתזיה. זה מושג שלא הרבה מכירים וכדאי להכיר, כי הוא ממש מדגים את האפשרות של תפיסת מציאות ייחודית, שונה, שיש לה יתרונות רבים שלא נחקרו עדיין. חלק נחקר ב-40 שנה האחרונות שבמהלך
פיתוח שיטת קודיה לאבחון וריפוי שפיתחתי. המילה סינסטזיה, אני קודם אפרק את זה ככה להבנה יותר קלה. סינסטזיה זה סין, יחד, ואסתזיס, חושים. זאת אומרת, זה ערבוב חושים. זו תופעה שבה עירוב חושים, גירוי חוש אחד, בעצם גורם לחוויה בחוש אחר, ונוצר מיזוג בין החושים האלה. למשל, שמיעה של צלילים יכולה לגרום לבן אדם שיש לו סינסטזיה לחוש טעם. סינסטזיה אבל זה לא רק חוויה סנסורית, אלא זה בעצם חלון לתפיסת מציאות שונה לגמרי. חוויה של ממדים ועומקים, ממש מאפשר ראייה של הפנימיות של האדם, ומכאן זה מצביע גם על זה שהחושים שלנו הם לא קבועים ומוגבלים כמו שאנחנו נוטים לחשוב. אני חווה סינסטזיה בין הראייה והשמיעה, והחיבור הזה גורם גם לעוד איזשהו אפקט. קודם כל זה יוצר מצב שבו אני צריכה לראות בשביל לשמוע. זאת אומרת, אם בן אדם מדבר אליי עם הגב, אפילו אם הוא קרוב אליי מאוד, אני לא שומעת אותו. אבל אם הוא מדבר עם הפנים אליי והוא יכול להיות מאוד רחוק, אני שומעת. זאת אומרת, אני שומעת ורואה יחד. זה חוש אחד. עכשיו, הסייד אפקט שזה מעורר אצלי גם, זה שאני רואה את הקולות כשאנשים מדברים. אני רואה את הקולות בצבע. החיווט הזה גורם לזה שאני רואה את התדר הצבעוני של גלי הקול. זאת אומרת, מבחינתי צבע זה צליל נראה, וצליל זה צבע נשמע. אותו דבר, זה גלי קול אצלי מתגלמים בצבע, תמיד. כשמישהו מדבר הוא בעצם יורק תוך כדי דיבור מעין כדורים, ספרות של צבעים זרחניים שמתפוגגים בהדרגה באוויר, כמו עשן סיגריות. והרבה שנות מחקר בתחום הובילו אותי להבין את הקשר בין סאונד לאנרגיה, להבנה שמילים זה למעשה המוזיקה של הגוף. שהגוף שלנו הוא כלי מוזיקלי לכל דבר, יש לנו תיבות תעודה ומיתרים, וכל מילה שאנחנו אומרים היא ניגון, והניגון הזה מחולל אנרגיה שמשפיעה על כל תחום בחיים שלנו. הדיבור משפיע על המציאות שלנו ממש, ואני לא מתכוונת לפן הרוחני, תודעתי, תחשבו טוב, יהיה טוב, אלא אנרגטית, מה באמת קושר בין תנודות קול לתוצאה פיזית, עד להשפעה על חומר, על הגוף שלנו, על הבריאות, על המציאות כולה. יש מתודה שאולי חלק מכם מכירים שנקראת קימטיקה, למשל, שמדברת על השפעת סאונד על חומר. אולי נתקלתם בניסויים שמראים לוח מתכת שמפזרים עליו מלח ואורז, ומחברים את הלוח לצלילים בהרצים שונים, והמלח והאורז מסתדרים בכל מיני צורות מעניינות. או את הניסוי של מסארו אמוטו שמדבר על זה שמים זוכרים ומגיבים לסאונד, או שנעשה ניסוי ברוסיה שמדבר על זה שניתן להשפיע ממש על ה-DNA שלנו באמצעות תדרים, צלילים והעברות. גלי הקול רוטטים, והרטט הזה, הדיבור, מייצר אנרגיה, מחולל אנרגיה שמשפיעה על המים והמלח בגוף, ומכאן על כל תא בגוף, כי אנחנו בעצם 90% מלח ומים. אז האנרגיה הזאת שאנחנו מייצרים בכל עברה, ממש אברה קדברה, כן, ממש משפיעה על המציאות, היא משפיעה, היא בצבעים כמו צבעי הצ'קרות למעשה, והצ'קרות למעשה גם הן בעצם על הספקטרום הקליטה שלנו בין אינפרה אדום לאולטרה סגול, הם למעשה תדרים בצפיפויות שונות, בהרצים שונים, ואני אתן לכם דוגמה, למשל כשאנשים אומרים את האות ד' היא תמיד תהיה אדומה אצל כולם, אבל ההבדל בין אדם לשני, בין אחד לשני הוא בגוון. זאת אומרת, אחד יגיד ד' והיא תהיה אדומה בורדו, מאוד כהה, והשני יגיד ד' היא תהיה אדום לייט. מה המשמעות של זה? המשמעות היא שמי שזה אצלו צפוף יותר, בורדו, יש שם יותר אנרגיה בצ'קרה הזאת, ומי שזה לייט יש פחות אנרגיה. מה זה נותן? זה למעשה מאפשר לנו, גוון זה דבר מדיד, וזה מאפשר לנו מדידה של האנרגיה בכל צ'קרה, בכל רגע נתון. וזה מה שעושה שיטת קודיה. למעשה היום זה כבר אלגוריתמים, זה תוכנה שממש מראה בתמונות איך המילים או השם שלנו, למשל שהוא מטריצה קבועה שאנחנו מנגנים מיום הלידה ועד בכלל, איך זה משפיע על הגוף שלנו, איך כל מילה ואיך השם, שוב, יוצר עודף או חוסר אנרגיה בכל צ'קרה, ולמעשה כל העניין הזה של בריאות קשור לתנועת החום בגוף, איפה שחם
לפי חוקים פיזיקליים, חום גורם להתפשטות, קור גורם לקיבוץ, וזה המנגנון בעצם של המחלה והבריאות של הגוף שלנו, דרך סאונד. ממש מזכיר את הבריאה מתחילתה, זאת אומרת אלוהים אמר ויהי אור, ויהי אור. אז איך סינסטזיה יכולה לשפר את החיים שלנו? בבקשה, זה ממש מציע לנו חלון לעולם שהגבולות שם בין מדע לרוח הם בזרימה וניתנים לחוויה בצורה קצת שונה מהתפיסה המציאותית הרגילה. תודה רבה. תודה רבה לאור, מרתק, מדהים, מעניין. נחזור אלייך כמובן בשלב השאלות. אז אנחנו עוברים עכשיו לשלב השאלות לפי הסדר של המרצים. אנחנו מתחילים עם אילנה רוגל ממרכז מגדלור. אילנה, הסברת המון דברים, את אישה מדהימה, מרתקת, כתב האוניברסיטה, איך הספר הזה נקרא? אנציקלופדיה או כמה אנציקלופדיות, את עושה דברים מדהימים, אני חלק מהם שמעתי בעצמי ויודע. מצד שני קצת קשה להבין אותך, אז אני לא בטוח שהבנתי את ההרצאה, והייתי שמח תתרגם אותי בשניים שלושה משפטים, ממש בקצרה, מה עיקר ההרצאה? מה רצית להעביר? עיקר ההרצאה אומרת כך, כל תוכן מנוון, זה אומר שהוא חלקי, ובעיקר מנוון משום שהוא נשען על תוכן שהיה, תוכן בדיעבד. תוכן בדיעבד, זאת אומרת מבנה זיכרון שחי מה היה ואיך היה, מדובר במבנה של שליטה, כי אתה שולט רק על מה שהיה. אתה יודע איך מתנהג תוכן שהיה, אי אפשר לדעת תוכן שיהיה, כי התוכן שיהיה מדבר על יחידות עתיד, גלים, חלקיקים, שהם מתנסים תוך כדי תנועה ולא ניתן למדוד אותם. כלומר, כל המדדים במדע שמתייחסים באופן, בחשיבות כדי לדעת להבין את המציאות, זה דבר מאוד חשוב, אבל אי אפשר להתייחס למדע הפוזיטיביסטי כאמת בלבדית, משום שכל מדידה, ברגע מדדת דבר היסטורי, אתה יכול למדוד רק לאן הלך הנוירון, לאן הוא התקבץ, או אם הוא התרחב או אם הוא התכנס, אתה לא יכול לדעת הוויה מתקיימת. וכל המחלות הניווניות של המוח, ראשיתן והתמצקותן, זה תוכן שלא מאפשר את הבריאה בין מה שהיה למה שיהיה. הביולוגיה מחסירה הרבה מאוד דברים ברמת העתיד, בגלל שאנחנו לא רגילים להסתכל על עין פוטנציאלי, על חלקיקי מחשבה וגלים פוטנציאלי, על מבנה הווייתי. אנחנו יודעים רק מה שהיה, אנחנו מתייחסים למה שהיה, אבל אם המדע לא יתייחס ליהיה, לא יתייחס לפוטנציאל מגולם במה שאני קוראת מיכל עין, א' י' י' נ', כלומר מיכל, אופציות, פוטנציאלים של מיתרים שטרם התממשו. גם בריבוזום לא מספיק ידוע שהמפגש בין mRNA, RNA מעביר, לבין tRNA טרנספר, הוא מפגש בין היה mRNA משועתק מהגרעין, מה-DNA סליל סגור, והוא יוצא אל ריבוזום, אבל בריבוזום הוא נפגש עם tRNA, ולא מספיק ידוע על ה-tRNA שזה הטרנספר הזה, ה-tRNA הטרנספורמטיבי, הוא נושא אלמנטים מ-RNA אל DNA. המפגש בריבוזום יוצר את התוכן שמגדיר הפכת רוח חיים בחומר, מה היה ומה יהיה. כלומר, התוכן, אפשר לומר, כל תוכן שהיה הוא כאמור קבוע, כי הוא כבר התנסה, אבל אנחנו חייבים לקחת את עצמנו לעבר מימדים נוספים, לעבר אופציות נוספות ופוטנציאלים, כישורים, כישרונות, יכולות שטבועים בכל חוזה נשמה שאנחנו באים אליו. ובאמת תקשיבו, הפערים בין מה בן אדם יכול ומה מגולם בו, התוכן ההיולי המגולם הוא הרבה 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 מעבר למה שמתבטא בחומר. ואנשים באים, הרבה פעמים מגדירים חזון ומגדירים דמיון ומגדירים רצון, וכאילו החיים זולים ומסתכלים על עצמם, מה קורה פה? באתי עם חזון, באתי באמת עם רעיון, איך אומרים, אנחנו נקרא לזה תיק גדול, ובמציאות אנחנו לא מאפשרים להתממש, כי אנחנו נעולים בתוכן להביא לתוצאה, להביא להצלחה
ולא מבינים מספיק שהתוצאה וההצלחה שמגדרים אותה בסוג של ממברנה, זה הכי רחוק מהוויה מתרחשת של הפכת רוח חיים בחומר בזמן הוויה, לא היה אלא בין חוויה שמדברת על תחושה, על הרגשה, על מחשבה רגשית, על הרגשת מחשבה. זה אין לא בעכברים ואין במעבדות, ולכן כל המחקרים שנעשים כלפי למשל עכבר, השלד העצבי של עכבר שונה לחלוטין מהשלד העצבי של בן אדם, שאני מגדירה אלוהות, היבט נשמתי פלוס דם, וזה תוכן אחר לגמרי. המבנה מסתיר מעגלים שאינם אצל בעלי חיים, וכואב לי לראות מחקרים בחומר שיוצרים השלכות על דמיון בין מוח של עכבר, אומרים הגנום דומה. חבר'ה, הגנום דומה רק בחומר, רק בתוכן שיוצר חלבונים, לא באותות, לא בהגות רעיונות, לא בפוטנציאל המגולם, ואני ממש מקווה שהרצפים האלה שמאפשרים סוג של ריסטארט על המוח יובילו אל בכלל רצון להבין מהי תודעה, מהו שדה, מהו מבט רב רובדי, מהם תנודות שאי אפשר להתייחס אל מדע כתוכן שכל כך לא מכיר עדיין במבנה שאין לו תוצאה מוכחת, אמת בלבדית. אבל אמת בלבדית זה הסיבה למחלות מוח, כי אמת בלבדית אומרת אני לא עושה שום תוכן שאני לא יודע מה תהיה התוצאה, אז אני הולך על זיכרון היסטורי, איפה שאני יודע שאני מוצלח, איפה שאני יודע שתוצאה, כלומר אני ממסגר את התוצאה, וזה הפערים העצומים בין האלמנטים שמצויים בנו ובין ההגשמה של הדברים האלה. אז וואו, אנחנו באמת, אני ב-5:55 אני מקווה שמשהו יציץ אצל אנשים לנסות לסגור את הפערים, וגם לרעיון המדע שיכיל את האלמנט של תודעה, כי תודעה היא לא חלקיקית, היא לא חלקית, אלא היא רב מימדית. נכון, המימוש בחומר חייב להגדיר מימוש חלקיק עם צפון דרום, אבל תודעה, מישורים רב רובדיים ומישורים שהאנושות באמת צריכה, איך אומרים, להיחשף להם באלמנטים שזה תומך בזה, אני קוראת לזה מבנה היברידי, מדע ותודעה, תודעה ומדע, זה חיוני להפכת רוח חיים כדי ליצור התחדשות תודעתית של כל מבנה באשר הוא. ואני ממש מאחלת לנו שבאמת נצליח להגשים את החזון ולהגשים את הדמיון, לא כתוכן תוצאתי אלא כתוכן שמתנסה ברמה של תשוקה, ברמה של רצון, ברמה של אמונה, ברמה של חוויה תוך כדי הדרך, חלקיקים שמתנסים תוך כדי הדרך, בלי למסגר אותם ולהגיד תגיעו לפה, כי ברגע שאמרנו תגיעו לפה מסגרנו, ברגע שמסגרנו זה כמו חלקיקי כבידה, כמו תפוח שנופל מהעץ למטה. אתה יודע על מה אני מדברת? אני מדברת משורשים למעלה, הפוך לכוח הכבידה. אילנה, אפשר לעצור אותך רגע? ברור לי שהפורמט הזה הוא קצת קצר לכל היכולות שלך והמידע שלך, אבל בתודה על התשובה. אנחנו בכל זאת רוצים לתת גם הזדמנות לאנשים אחרים בפאנל לשאול שאלות. אז רוני או לאור, יש לכם שאלות להפנות לאילנה? אם אין שאלות אז אני רוצה לשאול עוד שאלה. לא, אני נאבקתי לשחרר את עצמי מהמיוט. שאילנה דיברה, אחד הדברים שעלו לי זה הנושא של יזמות, כי כשאנחנו לא באים סגורים, אלא אנחנו באים פתוחים לעולם, אנחנו למעשה יזמים. היזם יודע הרבה פעמים למה הוא נכנס, הוא יודע איך הוא נכנס, הרבה פעמים לא יודע מה יקרה. כמובן שהוא מפעיל שיקול דעת, והניסיון שלו, והידע, והתובנות, והכל, אבל לא יודע אם אילנה תסכים איתי, אבל יש פה איזשהו שיח של להיות קצת יזמים בעולם. להיות יזמים ופתוחים להזדמנויות ולרעיונות ולכיוונים בתוך המסע הזה שמחבר גוף ונפש ורוח. שהוא בעיניי החיבור הזה בכלל הוא חיבור יזמי, כאילו אנחנו נעים מתוך המשולש הזה של גוף נפש ורוח, אנחנו בתוך יזמות אנושית מאוד מאוד מעניינת. ואנחנו מביאים לנו עניין נוסף לחיים בתוך הדבר הזה.
דיברת הרבה, אילנה, על המקום הזה לא רק של העבר, אז עולם המזרח כבר הרבה מאוד שנים מדבר על ההתהוות והתהוות הגומלין, וההווה המתמשך ועוד כל מיני ביטויים כאלה, שהם ביטויים שאומרים, אוקיי, אנחנו בטח לא חיים את העבר שלנו, אנחנו צריכים להרגיש את הרגע ואת הרגע הנוכחי, והרגע הנוכחי הזה זה רגע שמתמשך לרגע ועוד רגע ועוד רגע, ואם אנחנו בתוך הנוכחות הזאת, אני חושב שאנחנו גם פועלים באיזושהי צורה כזאת או אחרת בפלסטיות של המוח, כי אנחנו מוכנים לקבל את מה שמגיע, ולא נמצאים באיזה שהם קבעונות של עבר. האם זה פוגש, אילנה? אני אשמח לענות לך. קודם כל, צריך להבין, אני לא עוסקת במבנה פילוסופי כזה או אחר. אני מדברת על רצפים שזורים במסגרת הגנום, שהם בולטים בצורה של תנודה אחרת. רצפים קצרים מאוד, אני מדברת על תוכן מכוון לריפוי מחלות ניווניות של המוח. אני לא מדברת על רעיון, אני לא מדברת על תיאוריה. אני מדברת על תוכן שהוא מוגדר במסגרת הגנום ברמה אחרת, הוא משדר אחרת, התנודות שלו שונות, והמיזם שלי, אני לא מדברת כרגע ברמה פילוסופית או ברמה כל תיאוריה שהיא מכוונת למקום כלשהו, וכמו שאתה אומר יוזמה, יזמות וחזון וכל זה. אני מדברת על תוכן ספציפי שאני מאוד מאוד מעוניינת לקדם, כי אני חושבת שעצם הניסוי ברצפים יוביל בתקווה שזה יוביל אנושות להרחבה של הסכמה להתבונן בפיזיקה, במתמטיקה, בביולוגיה, בכימיה, ברמה אחרת לגמרי, ברמה באמת שיוצרת קשרים וחיבורים ותקשורת אדירת מימדים. אני אומרת, אני עוסקת במחקר שאפשר, אני מתלהבת תוך כדי הדרך, משום שאני רואה תוך כדי המטריצות וכל האלמנטים עד כמה, איך אני אגיד, הגאונות שבאלוהות, שכולנו חלק בה, ואני מדברת על תוכן לגמרי ספציפי, פרקטי, שאני מקווה שעוד בימיי אפשר יהיה לקחת את הרצפים האלה, באמצעות מה שדרוש לנו כרגע לקבוצה שמתארגנת מומחית ל-RNA, לטכניקת RNA, ואפשר פה לפתוח ערוצי תקשורת תאית ובין מערכות, תאים ואטומים, ברמה שלא ניתן לעלות כרגע באמת במבנה של 555. אני מדברת על תוכן פרקטי שנועד לטפל במחלות ניווניות של המוח. אין היום טיפול, יש היום הקלה, יש היום כל מיני מיזמים וכולי, אבל אני מדברת על טיפול שמוביל לריפוי, למשל פרקינסון או כל תוכן כזה. אני מדברת על תוכן שנשען על פיגמנטים, כי דיברו פיגמנט ועל תדרים ועל קולות וכולי, זה הכל מחובר, גם אנחנו עכשיו מחוברים בשלושת ההרצאות שלנו. אני מדברת על פיגמנטים שמיוצרים במוח, מכונים מלנין, על רב תצורותיהם, והרעיונות איך אנחנו חושבים באמצעות מלנין, באמצעות צבע, באמצעות קול, באמצעות תהודה, בכל צינורות המיקרו. צינורות המיקרו זה צינוריות חלולות שמכילות את תהודת הקול, הצליל, הצבע, הכל, אבל צריך להבין אותם, צריך להבין אותם. עכשיו אתם דיברתם, גם אתה שדיברת על חיבורים, וגם לאור שדיברה על תדרים, והכל מתחבר. אנחנו, דרך אגב, אנחנו עכשיו עשינו הרצאה אחת למעשה, וכל הרצאה של כל אחד מאיתנו תרמה לרעהו, שיהיה ברור, זה לא סתם שאתה פותח בצורך בחיבורים ואתה עוד מדבר בין מזרח למערב, כי בין מזרח למערב כרעיון יש 360 מעלות, בין צפון ודרום הכתבים פרוסים, אבל אתה אמרת לא, בוא נחבר בין מזרח ומערב, כי בנקודת קו וירטואלי כלשהו באופק יש 360 מעלות, אין שם מבנה פחוס, זה מבנה מעגלי בין מזרח מערב, אבל החומר החלקיקי הוא בין צפון ודרום בכתבים פרוסים. כל מילה שלך ואחר כך מילה של האור, פשוט אני אומרת, אין לי מילים. עד כמה זה כל מדויק. לעצור אותך, אנחנו כבר עברנו את מסגרת הזמן, אז תודה רבה לך על כל ההסברים והכל. אני באמת נפעם לראות שבאמת הכל מתחבר, וגם ההרצאה שלך קשורה גם לרוני וגם ללאור.
נכון. אז שוב תודה רבה, ואני מקווה שיהיה לנו בהמשך אולי הזדמנות להזמין אותך לפורום ארוך יותר, להרצאה ארוכה יותר. אני בטוח שיש לך הרבה דברים מדהימים עוד להעביר לנו ולעולם, ואני מאחל לך הרבה הצלחה במציאה הזאת של פתרון למחלות טבעיות של המוח ולדברים אחרים. תודה רבה. תודה, תודה לכם. אוקיי, תודה על אנחנו ההזדמנות. באהבה. נעבור עכשיו לדוקטור רוני שרף, שמדבר על חיבורים והדגים לנו אולי אפילו בשאלה האחרונה איך הוא מתחבר גם להרצאות האחרות. אז ראשית רציתי להגיד לך באמת כל הכבוד על ההתנדבות. אני חושב שבתקופה האחרונה זה מאוד יפה שעם ישראל עושה את זה, וכל הכבוד לך ולכל בן אדם אחר שהתנדב. אולי ממש בקצרה, איזה התנדבות עשיתם? מה עשיתם בים המלח? אנחנו הגענו לים המלח, כמו שסיפרתי, ממש בבוקר של אחרי האירוע, והיו שם ילדים ומשפחות ובלגן שלם, ודיברנו עם ההורים, ואחד הדברים שהבאתי איתי זה כמה לוחות שחמט, ופתחתי סוג של מועדון קטן, והפסדתי שם לכל מיני ילדים שהרבה שנים כבר לא הפסדתי ככה, ותוך כדי זה דיברנו וחווינו והחזקנו קצת את הכאב, ובאמת הייתה התנדבות של כמות רבה ומגוונת של אנשי טיפול ואנשים שפשוט באו לסייע במה שאפשר, אם זה להביא דברים, ואם זה לספח, ואם זה לפתוח מעגלים, ומעגלי אומנות, ומעגלי תנועה, וכל מה שאפשר. ואני אומר שוב, לא מדובר פה רק בטוב לב של אנשים, בעיניי מדובר פה בתחושה המאוד חזקה של החיבור. שוב, החיבור הקיים, לא החיבור שצריך לקיים אותו. והמימוש שלו, וההבנה שיש פה קשר, וקרה משהו ואנחנו הולכים לסייע. ואנחנו, כל אחד מאיתנו וכל אחת מאיתנו, איבר מאוד זהיר ביקום הגדול הזה ובחיים האלה, וכאיבר זהיר הוא מזהה את הצורך לחבור, הוא מזהה את הצורך שקרה משהו, והוא מתגייס. זה מה שיש לי להגיד על הדבר הזה, זה לא איזה חשיבה שכלתנית שעכשיו צריך וכולי, זה ממש קריאה פנימית עוצמתית ומהדהדת. אוקיי, נפלא, באמת תודה רבה. דיברת על משמעות בחיים, דיברת גם על ויקטור פרנקל, על לוגותרפיה, באמת נושאים מרעניינים, אני בטוח שהם נושאים להרצאות שלמות. מה אתה מציע לבן אדם הפשוט שלא יודע מה המשמעות שלו בחיים? כלומר, דיברת אולי על חיבורים עם עוד אנשים אחרים, אבל אם בן אדם למשל שקרה מה שקרה בשביעי באוקטובר ולא מצא בתוכו את הרצון או את הכוח להתחבר ולבוא לעזור, מה הוא יכול לעשות בשביל למצוא עבורו את המשמעות? אני חושב שהסקאלה היא מאוד גדולה ומאוד רחבה, מהמקום שאנחנו קצת יותר שלבים בעצמנו, ומתוך המסע הזה למקום קצת יותר שלב ומחזיק, ואולי פוגש משמעות אישית, וקודם כל שואל את השאלות וקצת עוצר, והרבה מאיתנו עצרו בעקבות מה שקרה, וגם לא הייתה ברירה. העצירה הזאת מעלה כל מיני תובנות. ההתבוננות הזאת מעלה כל מיני דברים. ומה שאנחנו בוחרים אחר כך לעשות, אם זה ברמה האישית, המשפחתית, היותר רחבה וכולי, זה נגזרת של הדבר הזה. אבל מעצם זה שנעשה עבודה פנימית, ועבודה על תודעה, ונביא את עצמנו למקום קצת יותר שלם ומחזיק, כל המעגלים שלנו ימצאו נזכרים מזה, ויש לזה אדווה מאוד מאוד גדולה. אנחנו באים לסיטואציה שאנחנו נרגזים וחרדתיים ועלה נידף ברוח, אז יש לזה השפעה אחת. ואם אנחנו באים יותר מעוגנים ויותר מחזיקים ויותר שלבים לתוך סיטואציות, גם סיטואציות מטלטלות, יש לזה משמעות אחרת. ואולי לא תופתעו לשמוע, ואולי אני גם אספר משהו ידוע, שהספר של ויקטור פרנקל, האדם מחפש משמעות, שאני אגיד בסוגריים שזה אחד מתוך 30 ומשהו ספרים שהוא הוציא, זה רק היותר ידוע, פתאום זכה לתעודה ענקית בעקבות הדבר, ואנשים חזרו וקראו, כי זה הדהד בהם. הדהד בהם מה קורה פה, ומה אני עושה בטלטלה הגדולה הזאת, ומה התפקיד הזה, ומה בכלל החיים האלה עכשיו. ולפעמים אנחנו מתעוררים מתוך טלטלה גדולה, גם טלטלה אישית, אנשים שחווים מחלות ומתמודדים, אומרים אם אני יוצא מזה אני משנה את כל החיים שלי. ולפעמים יש לנו משהו יותר רחב, וכרגע אנחנו במשהו מאוד מאוד גדול.
הדבר הזה בהחלט מעורר, זה מעורר לחשיבה, זה מעורר לעשייה, זה מעורר להתבוננות, וזה בעיניי מעורר גם למשמעות. אני גם מתחבר לדברים שאילנה דיברה קודם, לצד הפילוסופיה שאני מביא, אני מזכיר שוב, ההתמחות שלי בלוגותרפיה היא התמחות באדם שעבר מסע בעיניי מרתק, ומסע החיים שלו, הוא הרי נכנס למחנות הריכוז כבר כפסיכיאטר וכנוירולוג, שכבר התחיל לפתח את הלוגותרפיה, וכבר בדש מעילו הביא את טיוטת הספר, שבהמשך יצא כהרופא והנפש, שזה ספר מרתק. ולכן כנוירולוג, כאדם שמבין דבר אחד או שניים, הוא הכניס את הממד הנואטי, את הממד הרוחני. הסיבה שהוא כינה אותו הממד הנואטי, הוא לא רצה שיתבלבלו עם רוחניות דתית, למרות שהוא עצמו הגיע מבית דתי. ולכן החיבור של מדע, ובתקופה שלו זה היה המדע המוביל, ורוחניות, בעיניי זה מדע ותודעה. זאת אומרת, ויקטור פרנקל בהחלט יושב על פלטפורמה של מדע ותודעה, גם תקפו אותו לא מעט על הרקע הזה, זאת אומרת, זה לא נשמע להם אקדמי מספיק, השיח שהוא הגיע לרוחניות. ומצד שני הוא אמר, אני יושב על הכתפיים של פרויד ועל הכתפיים של אדלר. אתם יודעים, בתור תיכוניסט הוא החליף מכתבים עם פרויד שלא שרדו את המלחמה. בהמשך הוא היה בקבוצה של אדלר, ואז הוא פיתח את השיטה שלו, שנקראת השיטה הבינאית השלישית, כי של פרויד זה הראשונה ושל אדלר זה השנייה. וגם לא הרבה יודעים שכל החבר'ה האלה שהם אבי הפסיכולוגיה הם למעשה רופאים, ולצד ההתייחסות של הרפואה, והממד הרפואי של בוא נבין ונראה את התסמינים ונטפל בהם, יש את הממד האחר, שהוא הממד של הפסיכולוגיה החיובית, והממד שמדבר על כוחה של הרוח, להגיב ולהיות נוכחת ולהשפיע, וזה השילוב שאני מדבר עליו. זה בעיניי גם הגוף והנפש והרוח. זה לא רק גוף נפש, זה גוף נפש ורוח. אלה הממדים. טוב, תודה רבה. עכשיו נפתח את הבמה גם לשאלות משאר המרצים. לאור, יש לך אולי שאלה? שאלה לרוני? אני רק מרגישה צורך להגיד תודה לכל אלה שעושים ותורמים מהזמן שלהם ומהאנרגיה שלהם כדי, אני חושבת שזה הישרדותי ממש, אם לא הייתה באמת התגייסות כזאת מטורפת אחרי האירוע המטורף הזה שקרה לנו, של כל העם, של כל האנשים, ממש החלפנו את כל המוסדות ואת כל הנהנתנים למיניהם, סליחה על ההגדרה הזאת, בעשייה פרקטית, עוזרת, ברמות שאין לתאר, ויש לי ממש צורך פשוט להגיד תודה על זה, כי אני חושבת שאם זה לא היה קורה, לא היינו שורדים. בהחלט. רוני, אתה רוצה להגיב או שנעבור לשאלה מאילנה? לא, אפשר לעבור. אילנה, אני רק מסכים, מה שלא אומרת זה מאוד נכון, הכוח פה של האזרחים היה מרתק. אני גם רוצה לקוות שלא רק במצבי אתגר נוכל לראות את הדברים האלה. את ההתייחסות לאחרים, את הפתיחות לאחרים, את המסע הזה, שהוא מסע הרבה יותר רחב. לא רק שאנחנו חווים כזאת טלטלה. כן, בהחלט. אילנה, בבקשה, רק תעשי אנמיוט, ואם אפשר בקצרה, כי יש לנו פה עוד 2 דקות בערך. מה אני צריכה לעשות? כן. לא הבנתי מה אני צריכה עכשיו. אם יש לך איזושהי שאלה לרוני? לא, איך אומרים, אני מעכלת את הסיטואציה, ואני באמת מודה על השלשה הזאת, גם לך, שצרפת את התוכן הזה, גם מבלי לדעת איך זה יתחבר, אבל כמו שאני אומרת, הכל מחובר. אין לי הערות. טוב, תודה רבה. אולי במעט זמן שנשאר לנו, רציתי לשאול אותך רוני, אתה דיברת פה על חיבורים, יש אנשים שמספרים על התעוררות כזאת מהסיפור, מהאגו, מדברים על התעוררות לאחד, לאחדות, לחיבור. אתה חווית דברים כאלה במדיטציות שעשית?
אני לא יודע אם בדיוק כאלה, עשיתי מספר ריטריטים של נגיד 10 ימים, לא עשיתי מעבר, ריטריטים של ויפאסנה, של מדיטציה שהשתיקה נוכחת בה, ובעיקר הרבה מאוד סריקות גוף וכולי. ואני חושב שחלק מהמקום הזה זה גם מקום שמאוד מאוד מחזק את ההבנה שכל אחד מאיתנו, כל אחת מאיתנו, וכמובן ההבנה האישית שלי, אנחנו משהו די קטן וזהיר, גם אם אנחנו מלומדים ויודעים ומנוסים וכולי, בתוך משהו עצום, וזה לא משהו מנמיך, זה משהו מאוד מאוד מאפשר ופותח, ההבנה שאנחנו חלק ממשהו מרתק. וכן, תהליכים מדיטטיביים בהחלט מחזקים את המקום הזה. כן, נפלא, יפה מאוד. טוב, אז תודה רבה לרוני, תודה על החיבור, החיבור בינינו, החיבור הקבוצתי הזה. נעבור לשאלות עם המרצה האחרונה שלנו, לאור נהלל. אפשר להתחרט, לשאול את לאור שאלה? את לאור, יהיה לך זמן לשאול בסוף הקטע הזה. אוקיי, תודה. אוקיי, אז לאור, דיברת פה על משהו מדהים, דיברת על זה שבעצם יש לך יכולות יוצאי דופן, שאת בעצם אומרת שאת רואה את הקולות בצבעים, אז זה דבר מדהים. קודם כל, שאלה ראשונה שאני רוצה לשאול, זה יכולת שיש לכולנו ואפשר לפתח אותה? אני לא יודעת אם זו יכולת שיש לכולם, אני מניחה שבבסיס כן, ונוצרה איזושהי הפרדה, כמו שנוצרה הקטנה של הסלילים, או קיצור של ה-DNA, או כל מיני דברים שנוצרו, תוך כדי הצמצום של היכולות שלנו, במהלך ההיסטוריה האנרגטית שלנו. אבל אז אני מניחה שידוע שזה יכול לקרות גם אחרי תאונה או ממכה בראש וגם יש כאלה שפשוט נולדים ככה. אני רציתי רק לציין שאתה מציין שזה יכולות נפלאים, אני חייבת לשים שם איזשהו בלנס. אני חוויתי את זה כל החיים שלי כמו כבאג, כמשהו, איזשהו כשל בסיסטם, ולקח לי הרבה שנים לקבל את היתרונות של זה בלי החסרונות של זה. למשל, מה החסרונות למשל? לדוגמה, לי מאוד קשה לנסוע באוטובוס. אתה יכול לדמיין למשל הפגנה, כשכולם צועקים, אתה יודע איזה צבעים רצים שם, איזה כדורים מתעופפים באוויר, זה חוויה לא פשוטה. זאת אומרת, נורא קשה גם עם מי שאני מניחה שמי שנולד עם זה אז רגיל לזה יותר, אז יותר קל לי יחסית למי שנגיד חווה תאונה ופתאום נתקע בסיטואציה הזאת, כי זה בעצם אומר שנורא קשה להפריד בין טפל ועיקר, למשל להבין איזה אינפורמציה היא חשובה, איזה גירוי הוא מיותר וכן הלאה. זה לא פשוט, לא חוויה פשוטה. כן, בהחלט. אני הפכתי את הלימון הזה ללימונדה, לשמחתי. ויצרתי את שיטת קודיה שממש הבנפיט שלה הוא עצום, באמת לאנושות, בעזרת השם. כן, מדהים. אז אם אני מבין נכון, בעצם את לקחת את היכולת הזאת שהיא באמת יכולת יוצאת דופן, ולקחת בעצם ויישמת אותה במדע, בתדרים, בעצם את אומרת מה שאני רואה בעין, אני יכולה לקחת את זה ממש בתדרים, ליישם את זה, ואז לבנות לכל בן אדם מפה שלו, שאני יכולה להבחן אותו, לדעת מה הבעיות שלו, ואז אחר כך גם לרפא, אני צודק? הפכתי את זה לאלגוריתמים, משום שמלכתחילה זה עניין מדיד. גוון זה עניין מדיד, מוזיקה זה דבר, סאונד זה דבר מדיד, זה מתמטיקה ממש. הפכתי את הכל לאלגוריתמים וזה תוכנה. יש היום תוכנה, יש מתודה כמובן, ומלווה את העבודה של התלמידים שלי גם תוכנה. הם עובדים עם תוכנה, כמו שגרפיקאי עובד עם פוטושופ, מקודד עובד עם תוכנת קודיה. ממש אפשר לראות בתמונות איך החום נע בגוף, איפה יש עודף אנרגיה, איפה יש חוסר אנרגיה, וכמובן שכשלחום יש נטייה להתפשט ויש לנו מכלים מוגבלים במקום, כמו נגיד של כוחית השתן, יש מקום מוגבל, אז חום לא יכול להגזים את עצמו לדעת, יש איזשהו גבול שברגע שעוברים אותו אז תאים גדלים על תאים ונוצרים גידולים סרטניים שאין שליטה על קצב ההתפתחות שלהם, או קור, הפוך. קור יוצר מצב של קיבוץ ואז יש תפקוד נמוך יותר לאותו איבר. ברגע שאתה יכול למדוד כמה חום יש בכל איבר ואיבר בגוף, אתה יודע מה מצב הבריאות שלו, ובגלל שהתוכנה מאפשרת גם לנוע על ציר הזמן קדימה ואחורה, אתה יכול לראות 10 שנים מראש מתי לבן אדם ספציפי יהיה סרטן באיפה בדיוק.
אפשר לראות את זה ובתמונות היום. וואי, מרתק, מרתק. אז אני מבין בעצם שיש לך תוכנה שהיא, אפשר להגיד שהיא AI, אז בעצם עושה פה כן. בינה מלאכותית על ידי הכל ועושה דברים, ואת אומרת בעצם שבן אדם שלומד ומכיר את התוכנה יכול בעצם להחליף אותה, אולי לא ברמה שלך, אבל להחליף אותך באבחון וטיפול במחלות? כן, כל התלמידים יכולים לעשות את זה בדיוק כמוני, כי הם מקבלים את התמונות שאני רואה. יפה. דרך התוכנה. והאם התוכנה יותר טובה ממך? הרבה מגיעה יותר. לאינפורמציה יותר טובה? אני צריכה להודות, כן, התוכנה הרבה יותר חכמה ממני, כי אני רואה רק מה קורה ברגע נתון. לתוכנה יש ציר זמן קבוע, שהמטריצות המוזיקליות האלה נעות עליו, אז אפשר לחתוך ברזולוציות שונות לאיזה נקודת זמן שאתה רוצה לעבור, אחורה, קדימה. אני לא יכולה לעשות את זה. ומה עם היכולות העודפות שלך, כמו אינטואיציה ודברים כאלה? זה לא, אין פה איזה משהו שיתרון על התוכנה? אני יותר רואה את עצמי כחוקרת מאשר כמשהו שהוא, אתה יודע, שמאפשר לאינטואיציה להשתלט. זה נחמד, אבל ככלי עזר או ככלי נוסף לרמת רגישות גבוהה יותר, אבל לא כמטריה לדיאגנוזה. אני לא שמה שם בדיאגנוזה, הדיאגנוזה חייבת להיות מדויקת, זה מה שקורה היום. כל הכלים הרפואיים שלנו, רפואה אלופתית קונבנציונלית וגם רפואה לא קונבנציונלית, כולם משתמשים בדיפוזיה, בניסוי וטעייה, כדי להבחן וגם לרפא, גם לטפל, סליחה, זה לא בדיוק ריפוי, זה טיפול. יש הבדל עצום בין טיפול לריפוי. ריפוי זה באמת להיכנס פנימה, לתוך המטריקס ממש, לתוך הקודים שלנו, ולשנות את שורת הקוד שמייצרת שם איזשהו קצר בסאונד. הקצר הוא מלכתחילה, במקור הוא בסאונד. זאת אומרת, ברגע שאנחנו יודעים מתמטית איפה נמצא הבאג, ואנחנו יכולים לתקן את הרצף שלו, אז יש ריפוי. ככה אני עושה כבר 40 שנה, אני מטפלת באנשים עם בעיות שלכאורה לא ניתנות לריפוי, עד לבריאות מלאה. מרשים, מדהים. בואו נפתח עכשיו את הבמה לשאלות מהמרצים האחרים. הבנתי שלאילנה יש שאלה בשבילך. אילנה? רק צריכה לעשות את המיוט? שומעים? שומעים, בבקשה. את דיברת על איך השם משפיע על הגוף. נכון. ואני רוצה לשאול אותך, מה באשר למחשבה שמשפיעה על השם? סוגי מחשבה שמשפיעים על השם. זה לא השם כתוכן שהוא רק משפיע על הגוף, כי יש פה הדדיות, מבנה הדדי. המחשבה משפיעה על השם. איך בן אדם קולט את שמו, כי בכל שם עברי יש בעד ובנגד, בכל ארי יש גם ירא, בכל תוכן יש את שני צידי המטבע, ואיך צורות מחשבה משפיעות על השם, לא רק השם על הגוף. את יודעת, זה כמו שזורקים אבן למים, והיא מייצרת אדוות. נגיד, בואי נדבר על אדוות כעל השפעה. אז מחשבה או מילה, זה הכל מילים. זה הכל בפורמט של מילים. זאת אומרת, בפורמט מוזיקלי, מלכתחילה, כי הגוף שלנו מייצר רטטים ותדרים שהם סאונד למעשה, שהם מגיבים, הגוף מגיב לסאונד. המים, המלח בגוף מגיבים לסאונד. וכשהמחשבה, אם אני אסתכל על נגיד מה ההבדל בעוצמה בין מחשבה לדיבור, אז זה כאילו זרקתי אבן קטנה או זרקתי אבן גדולה, כי התעודה שלה בדיבור היא גם חיצונית, ואז יש רפלקשן גם מהסביבה, ואז זה סוג של השפעה כפולה. זאת אומרת, זה תלוי בעצם, זה משנה את המינון, אבל שניהם אותו דבר, כי המחשבה או הדיבור בעצם נעשה באותו פורמט. מקווה שעניתי לשאלה שלי. אני אגיד בסוג של הערה באלף, שעל פי הראייה שלי, לא הכל מושמע בקול, גלי הקול הם גלים לא מהירים במיוחד, בוודאי לא כמו אור ובוודאי לא כמו גלי מחשבה וגלי תחושה. לכן כשאני מדברת על אמונה, על רצון, על תשוקה, על כל התכנים האלה, זה לא הקול הפיזי, אלא זה מבנה של... לכן יש להם השפעה מרחיקת לכת על ה-DNA ובוודאי על פי ראותי. אם את אומרת שיש כאילו תוכנה שיכולה לנבא סרטן בראש, זה אני מתנגדת. כי זה שום דבר לא קבוע, אין לנו עולם דטרמיניסטי, מחשבה יוצרת ומחשבה יוזמת, ותוכן שקשור באין ספור אלמנטים של הגות, רעיון ויכולות מעבר לאופק שנראה לעין בעין,
יכול בהחלט ליצור או ליצור על פי מה שמשרת נשמה ברגע נתון של זמן. אז להגיד את יודעת, אין ריק למעשה. נכון, הריק מכיל תנודות, והוא מכיל את התנודות. הריק אין. שמכיל תנודות הוא נענה לסוגי מחשבה, סוגי מצבי הרוח, מצבי רוח משתנים. כלומר, אי אפשר להגיד מצב רוח שלי היום, אם יבדקו את הקוד שלי היום, נניח במצב רוח ספציפי, במצב רוח מטלטל, במצב רוח חרדתי, במצב רוח שמח, אז זה תוכן, איך קראת לזה? חום וקור. החום וקור שלי משתנים, הקור מדבר על התכנסות, והחום מדבר על התפשטות, על אנטרופיה, ועל כל מיני חוקים שאנחנו יודעים אותם, כלומר, אבל אני לא במקום אחד, אני לא מדברת במבנה שהגנום שלי רובוטי, אני תוכן חי, נושם, שואף ונושף, וגם נשען על אמונות ורצונות ותשוקות וחזון וכל הוויברציות האלה שמשתנים, כמו שאמרתי, תוך כדי תנועה, ותוך כדי תנועה. מדברת פשוט אבל על שכבה אחרת, לא על השכבה... כן. אז זהו, אז אני אומרת רק על הקטע שבאמת אנחנו לא יצורים דטרמיניסטיים, וגם כשמדובר ב-IA, אני לא אמרתי, אז לא, אי אפשר לנבא סרטן לעוד 10 שנים, בעיניי. אבל זה, את יודעת, יש לנו הרבה מאוד דמיון בדברים, אני לא מאמינה בתוכן שיכול לנבא מראש לא מחלה ניוונית ולא מחלה סרטנית, ברמת התודעה את צודקת, אין שום דבר דטרמיניסטי, אבל אני מדברת על שכבה לגמרי אחרת. כן, אבל שמחתי מאוד ליצור את היחסי גבולין האלה. אני יכול להוסיף לשיח ביניכם שבסנסקריט מדברים אל הניטשה, והניטשה מדבר על הראיות, שהכל הראי, ומדברים גם על הנאטה, והנאטה אומר למעשה שאין אני. עכשיו, מה הכוונה באין אני? כי זה מונח קצת מבלבל, אבל הכוונה היא שאין אני קבוע ומתמשך. כי, ופה זה אולי מתחבר לדברים שאילנה אמרה, כי השינוי כל הזמן נוכח. אם השינוי כל הזמן נוכח, אז איפה אתה באמת נמצא בתוך המסע הזה? אולי פה זה גם מה שנקרא נכון, אתה צודק, אני בחומר. קצת קצרה היריעה מלהיכנס לנושא הזה שהוא עמוק מאוד בפני עצמו, האם בכלל יש לנו בחירה, האם יש לנו יש כאן המון נושאים שמגולמים בתוך השאלה שלו נשאלת פה, שאולי זה קצת קצר הפורמט הזה להיכנס אליהם כרגע, אבל אני מדברת כעיקרון לא על רמת התודעה שהיא בעצם תוצאה, היא האוטקאם של הקודים, של מה שבעצם מייצר אותנו, ומה שבעצם יש שם, במקום הזה שעליו אני מדברת, יש ציר זמן, יש מחזוריות, יש ריתמוס קבוע, יש אלמנטים שבעצם ממחזרים את עצמם בצורה מסוימת, ושוב, זה קצר מדי בשביל להיכנס. לאור, אז עוד מילה אחת, אנחנו בציר הזמן בחומר, בזמן ליניארי בחומר, ההיבט הנשמתי הנצחי, הלא חלקיקי, הוא בזמן שאיננו ומכיל אין ספור זמנים שמפורשים שונה לחלוטין מזמן ליניארי. אם לא יבינו את זה בחומר שהמוח שלנו הוא ממש לא ליניארי, בגלל שאת מדברת על חלקיקי זיכרון, את יכולה לעלות כרגע זיכרון שמח מגיל 3 ולצחוק, או עצוב ולבכות, כלומר המוח הוא לא איבר שמגדיר זיכרון כרונולוגי. אני לא מדברת על זמן כרונולוגי, יש מתמטיקה כרונולוגית, אני מדברת על תוכן מדלג, על תוכן קוונטי, על תוכן שזור, לא על תוכן שהוא 1, 2, 3, וזה התוכן שכשרוני דיבר על המבנה שבאמת משתנה, אנחנו כל הזמן משתנים בין אני בחומר החלקיקי, לבין העצמי, הוא שהוא נצחי, הנשמה היא נצחית, זה ההחלאה, זה ההרפתקה שלנו, שבאנו איך אני אגיד, לשנות, להשתנות, ולהוביל תוך כדי תנועה, ותוך כדי למידה רגשית, מנטלית, רוחנית, וכל זה האתגר שעומד בפנינו, שהוא אתגר עצום, איך להכניס יותר חלקי נצח בזמן החומר שיש לו זמן חיים. והיום אני רוצה לסיים את זה במשפט אחד, ודווקא מהקבלה, שזה בכלל לא קשור לענייננו, ודווקא בגלל זה אולי, בספר הזוהר כתוב, הבחירה היא בגבול מה שגזרה חוכמה עליונה. זאת אומרת שיש איזושהי חוכמה עליונה
מעבר למה שאנחנו מודעים אליו, נכון. שקובעת זמנים, שקובעת עיתים, שקובעת צורות, שקובעת מבנים וקודים וכן הלאה וכן הלאה, ושם הכל קבוע מראש ואין שום דבר חדש מתחת אני לא לשם. מסכימה, לא מסכימה, לא רגע, מסכימה. שנייה, ואני שמחה חייבים לסיים עם זה. אילנה, אנחנו חייבים הלא לסיים. קבוע תחת, כלומר כל דבר קבוע תחת השמש. ממש בקצרה, אילנה. אוקיי, בקצרה. זה תוכן שמגדיר מודל בחומר. על פי החומר הפוזיטיביסטי אין חדש תחת השמש. אני אומרת לכם, כלפי המחקר, כלפי היצירה, כלפי של חזון, כולנו אמורים ליצור את היש חדש באמצעות שמש פנימית, באמצעות אטום על אטום נשמתי בחומר, וזה המחקר שלי חבר'ה. ועוד איך יש חדש, כל אחד מכיל את החלקיקים, את האופציות, ליצור הרבה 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 מעבר לאופק שנראה לעין בעין, ואני מקווה שכך יהיה עוד בימיי. זה מה שאני עושה בכל אופן. יוצאת מתוקף שאומר, אם יש לנו יכולת אילנה, אנחנו חייבים לסיים, אילנה. אז באמת, תודה רבה. לא, נראה לי שצריך להאריך את זה בעוד שעה פשוט. אנחנו נעשה את זה בהזדמנות אחרת. היכולת שלנו להטעין את עצמנו אדירה, אדירה. ואני רושמת את זה. אילנה, באמת, תודה רבה. אוקיי, תודה רבה לכולם. תודה רבה על ההזדמנות. אולי רגע ניתן את המשפט הסיכום. אני חושב שנאור דיברה על דברים מדהימים והכל. כמדען אני מניח שהכוונה שלה שאפשר לתת תחזית הסתברותית שבן אדם הזה בסכנה לחלות בסרטן בסיכון גבוה או משהו כזה. כמובן שאם הבן אדם בהתפתחות אישית וכולי, הוא יכול כמובן לשנות את הכל ולהפוך ובסך הכל למנוע את הדבר הזה. אבל בואו נסיים את הדיון הזה, באמת זה נושא ארוך. תודה רבה לכולכם, הרצאות מרתקות. תודה רבה, תודה רבה על ההזדמנות. תודה רבה, נעמתם. וגם לקהל ששמע, שישמע את ההרצאות האלה. תודה רבה גם לשלושתכם, לאילנה, לרוני ולאור, וגם לאנשים מאחורי הקלעים, ליעל, מילוב ולרחל צ'פליק, ואם פספסתי עוד מישהו אז מתנצל, אז באמת תודה רבה. תודה רבה לך ולכולכם. אנחנו רוצים להישאר עכשיו בקבוצה ולהעביר חוויות, אז תודה רבה, להתראות. תודה רבה לכם, ביי ביי.